שלום, שמי אילנה שניידר, והחלום שלי הוא להגיע לכמה שיותר נשים, לעבור איתם תהליך של התעוררות, שבו כל אחת נזכרת בכוח האמיתי שלה, משום שאני הייתי ילדה ששתקה, שלא דיברה, ומצאתי את הכוח שלי ב- בעזרת כל מיני תרגילים וכלים שרכשתי במהלך החיים, ומצאתי שמהבלתי אפשרי, הכל יכול להיות אפשרי, וזה לא סתם סיסמה. יש לי 3 אהבות. יש לי אהבה אחת לאומנות, אהבה אחת לנפש האדם ואהבה להעצמה נשית. כאומנית אני חוקרת את נפש האדם דרך האומנות. אני בתור ילדה, הייתי ילדה מאוד מאוד סקרנית גם היום. מה אנשים חושבים, מה אנשים מרגישים, למה הם פועלים מהמקום הזה שהם פועלים. זה ממש עד היום מסקרן אותי ואני חוקרת את זה דרך האומנות. ולא רק דרך האומנות, גם דרך סדנאות שאני מלווה נשים להעצמה, להעצמה ומדיטציות. אני גם לפעמים משלבת את האומנות בסדנאות. זה אומר שהן לא חייבות לצייר, לדעת לצייר, הן יכולות לצייר בסגנון חופשי, בכתיבה אינטואיטיבית, ומתוך הדבר הזה, מתוך התת מודע, הן מוצאות מסרים, ומסרים שמעצימים אותן, משהו שהם בכלל לא ידעו שהן יכולות או מסוגלות, או שיש להם את הכישרונות האלה. וכל האהבות האלה מתלכדות בעצם לחלום הגדול הזה, להגיע לכמה שיותר נשים. ואנחנו בעצם גדלנו דורות על גבי דורות באפליה מגדרית, ואנחנו לא בשוויון, לא בשכר, לא בתפקידים, תפקידי מפתח. נכון, יש כמה נשים שעושות את זה, אם זה בעולמות הטכנולוגיה, אם זה בפוליטיקה, אם זה בעוד תחומים נוספים, אבל כמה פעמים נשים בעצם נשארו בתפקיד ולא התקדמו קדימה, שבעצם גברים שאולי היו פחות מוכשרים, שהם פחות מוכשרים, או שהם פחות עם ניסיון, בעצם התקדמו קדימה. ולכל אחת מאיתנו יש איזה קול כזה חלש שאומר להרבה נשים מאיתנו שבעצם יש לנו חלום, יש לנו רעיון, אבל אנחנו לא מספיק טובות, אנחנו לא ראויות, אנחנו לא יכולות לשחק במגרש הזה של הגדולים, אנחנו באיזשהו מקום מאוד מאוד, מאוד בינוני, וזה לא באמת הקול האמיתי שלנו. כמו שאני חשבתי שהקול שלי הוא מאוד חלש, וגיליתי את העוצמה שיש בקול שלי, אני גם מנחה מדיטציות, והעד שיש לנו לנשים, זה בעצם כל הד של דורות, דורות אחורה. והסיפור שלנו יכול להשתנות, ויש לי דוגמה של נשות איסלנד, שהם החליטו יום אחד שהן שובתות, הם אמרו שהן לקחות יום חופש, אבל איזה 90% מהאנשים פשוט לא עבדו, שבתו, והם הגיעו להסכם של שכר הוגן, שווה, ועוד כל מיני תנאים, ותוך 5 שנים גם התמנתה ראש ממשלה של איסלנד, שהיא האישה הראשונה באירופה, ולכן אני מחברת את זה גם לרגע הזה, כי ממקום של שקט ורוגע, שאנחנו 13 מנטורים מדהימים, כל אחד בתחומו, בעצם נותן משהו לקהילה שאנחנו יכולות, אני מנחה 3 פעמים בשבוע מדיטציה, ואנחנו יכולות במקום הזה להתחבר באמת למי שאנחנו, מתוך עוצמה, מתוך בהירות, אז הכל יכול לקרות, והמציאות שלנו יכולה להשתנות למה שאנחנו באמת רוצות להיות.